כמעט התעלפתי, חיים. יש לנו קורא בשם אבנר, ששלח לנו הודעה מעניינת היום על הספר, הסוד שאסור לך לגלות. תקשיבו לוידאו הזה, פוצץ לכם את הפנים, חם פה בטירוף, יותר מהרגיל בדובאי, יותר חם מאשר להישען על השמש. Anyway, בספר הסוד שאסור לך לגלות, מי שקרא אותו, מאוד מסוכן לקרוא אותו. בוידאו למטה אני גם אסביר למה מסוכן ולמה אני לא ממליץ לקנות אותו. אני מדבר על דוגמה שיצאתי עם חבר למועדון, חבר שבאותו הערב היה ככה בתוך הראש שלו ופחד לגשת לבנות ולהתחיל איתם, והראיתי לו, הדגנתי לו, המחשתי לו פעולה מאוד מאוד קטנה עם אצבע ימין שלי שמראה לו כמה זה קל לדבר עם נשים במועדון וכמה זה קל לדבר עם גברים. הטעות הכי גדולה, השקר הכי גדול והסוד שאסור לך לגלות והסוד שאסור לאף אחד לגלות מגיל קטן ומה שלא מגלים לנו נובע מהאלמנט שאני קורא לו פסיביות, שאתה נכנס למקום. זאת אומרת שיש משהו כרגע, ולא סתם החבר'ה שקראו את הספר הסוד שאסור לך לגלות מספרים לנו, ויש לנו הוכחות מצולמות של זה, של חבר'ה שאומרים לנו שהם התעלפו, חבר'ה שהקיעו, חבר'ה שקיבלו חום, חבר'ה שלא יכלו, הנשימה שלהם פתאום קפצה, חבר'ה שנכנסו לאופוריה מטורפת, לא ישנו כל הלילה. כי יש איזה שקר כשאתה הולך ברחוב, כשאתה הולך למועדון, כשאתה הולך ללימודים, כשאתה הולך לעבודה שלך, שאתה חושב שאתה חלק מהעולם הזה, או מה שנקרא פסיבי בעולם הזה, או שאתה חלק מהדבר הזה שנקרא כדור הארץ, או העולם, או החברה שלנו. והשקר הוא זה שאולי אתה לא. זאת אומרת, אולי יש איזה משהו שככה מונע ממך להיות, יש איזה סרט שקוראים לו limitless או limit, או שהוא לוקח כדור ופתאום מלהיות מחבר ספרים כושל שלא מצליח לכתוב מילה אחת, הוא מצליח לדבר פתאום סינית, פיליפינית, מנדרנית, ונכנס לכותב ספר שלם ובלתי ניתן לעצירה, ופלטתי בחורות בקלות, וזה כי זה פתח לו איזה משהו במוח שלו, שזה בדיוק מה שהספר הסוד שאסור לגלות עושה. עכשיו האבנר הזה שקרא את הספר אמר לנו שגם הוא כתב אמן מאוד ארוך, גם הוא כמעט התעלף וקיבל שוק של החיים כשהוא ראה כמה כוח יש לו. וזה אחד מהדברים שעוצרים הרבה מאוד אנשים, במיוחד אנשים שכן חשוב להם להתפתח, כן חשוב להם להגיע לאנשהו, כן חשוב להם להיות יותר, כן חשוב להם להיות חופשיים, להצליח, לא להתפשר על החיים שלהם. מה שעוצר אותם זה שהם לא יודעים שכל העולם מסתיר מהם איזשהו סוד קטן. אני לא רוצה לעשות ספויל לספר, אבל כל העולם מסתיר מהם משהו אחד שברגע שהם מגלים אותו זה פשוט פותח להם את השכל ונותן להם את חופשיים. והדבר המדהים ביותר שבינם יכול לקלוט על עצמו זה שהפחדים שהכי מפחידים אותו, מה שהכי מפחיד אותו בכלל לא קיימים.